זה נשמע די פתטי, זה נכון, לא אני לא פתי, זו פנטזיה קטנה עוד מאז הילדות. בתיכון בני שמנת, כשחייתי כולי בסרט, זה היה מין חלום שהציל משיעור התעמלות. בבית לא גדול, עם דונם אדמה, סלון יוצא אל החצר עם עץ ונדנדה, יש דשא ויש ננה, יש קישו ויש חציל, ויש נוף ירוק מאוד שם בגליל, והוא עובד בחוץ, מזיע בגינה, אני שותל בזיליקום וחסה אדומה, ויש לנו גם צימר על גבעה בקצה השביל, בביתנו השקט שם בגליל. הולכים לישון כל לילה די מוקדם, אבל לפני עושים קצת מדיטציה ושמים מסבי טיפול בתה. בחורף כשקפוא שמים עצים באח, עם יין חם וג'אז ישן, נחמד לנו כל כך. אין אפטר פארטי באומן, הכל מאוד רגיל. זה מין חלום, ישנו מקום שם בגליל.